ערב פסח, בית משפחת ירון, שולחן ערוך לליל הסדר. מי שעשה ועמל במלאכה להכנת השולחן וכל האביזרים והרג'קטים סביב זה אסתר וגלי. כל הכבוד. יפה מאוד, ערוך בקפידה. יהיו פה עשרות מוזמנים. הכל מתוקתק כמו שעון. על הדרך תראו גם תמונה יפה. זה בחינם, אקסטרה, על זה לא משלמים. שיהיה לכולם חג שמח. אפריל 2014 ליל הסדר, בית משפחת ירון. רק בשמחות שיהיה. וחג שמח לכולם.